רדיו כל נתיבות. 103.6 FM. 103.6 FM. בשידור חי. גם בפייסבוק. ועכשיו, ברדיו כל נתיבות, השבוע שהיה, עם שמעון בן תימון. מחלת הדושן היא מחלה של ניוון שרירי ותוחלת החיים בסביב גיל 30. אילון גולן הוא חולה במחלה הזו, אבל הוא למעשה פלא רפואי, הוא מתקרב כבר לגיל 43. כדי לשמוע עוד על חייו, איתנו אילון ואימו דוקטור אגי גולן. שלום לכם. שלום שמעון. מה שלומך אילון? אני בסדר גמור, ממש מצוין. ברוך השם. ספר לנו מה למעשה סוד ההצלחה לחיות חיים אקטיביים למרות המגבלות? זאת שאלת מיליון הדולר, אני מניח. אני חושב שהדבר העיקרי שאני מרגיש שהוא חשוב זה פשוט להיות אופטימי ולראות את חצי הכוס המלאה, מה שנקרא, אתה יודע, לשמוח על מה שיש פשוט, אתה יודע, לקוות לטוב ולהיות מאושר בלי כוח חיצוני. אתה יודע, המאזינים והצופים שלנו סקרנים לדעת מה סדר היום שלך? בגדול אני רוב היום בבית, אבל את רוב הפעילות שאני עושה מהבית. אני קם לא מוקדם מדי בבוקר, יש לי מטפלים שעוברים לי בעצם לכל שעות היום. זה אומר מי לקום למיטה ולעבור לכיסא גלגלים ולפצח שיניים ולאכול, הכל אני צריך ידיים של מישהו אחר שיהיו הידיים שלי. וזהו, ברגע שאני בכיסא גלגלים אז אני חופשי לפעילות שלי, לפעמים בהתכתבויות, לפעמים בפייסבוק אני מעלה פוסטים, ברשת, מתראיין לתוכניות רדיו, ובזמן האחרון לפני שבועיים הוצאתי את הספר שלי שככה היה משהו שעבדתי עליו. ומעבר לזה אני גם פעיל למען זכויות של אנשים עם מגבלה באופן כללי, וגם באופן בפרט אנשים עם דושן וניוון שרירים כמו שלי. ברשותך אנחנו נעבור לאמא, דוקטור גולן. את משתתפת כחלק מצוות רב-לאומי של רופאים ובני משפחות חולים. מה למעשה מטרת ההשתתפות בדיונים הכל כך חשובים האלו? תראה, לפני 40 ומשהו שנה שאילון נולד וכל ההתמודדות עם המחלה של אילון הייתי לבד, ולא היו עם מי להתייעץ וממי ללמוד, ולא דוגמה אישית ולא גם עזרים להתגבר על המגבלות של המחלה. ואני הסתובבתי בעולם ולמדתי והיום אני מרגישה צורך לעזור גם לאנשים אחרים שלא יהיו לבד, שאפשר ללמוד אחד מהשני. ואנחנו, אני היום פנסיונרית, אז יש לי קצת יותר זמן בשביל להשקיע גם בזה ואם תרצה לקרוא לזה תיקון עולם, אין לי בעיה עם זה. אני חושבת שאני רוצה לתת מה שיש לנו ביחד עם אילון, כי אנחנו עושים את זה ביחד, לתת גם את הרוח של הדברים, של הגישה האופטימית וגם את הפתרונות מעשיים להמון המון המון התמודדויות יומיומיות שיש במחלה הזאת. אז כך צורפתי בעצם לא כרופאה אלא כנציגת ההורים. שהיא גם רופאה. מה? את גם רופאה. כן, אני רופאה, אבל במסגרת הפעילות הבינלאומית שלי, אני כהורה. כן. ומשתתפת בארגון הדושן העולמי, וכך אנחנו בעצם מסתובבים בכל מיני מקומות בעולם, ומקדמים את הגישה נכונה וטיפול רב מקצועי במחלה הזאת.
אילון, הייתם, אמא ואתה ברומניה, נכון? אפשר להגיד, אבל זה היה יותר דרך הזום. היינו בעצם התראיינו לכנס ראשון של העמותה של דושן ברומניה. הם רצו לשמוע קצת על השקפת העולם שלי ועל החיים שלי. בדיוק, זו השאלה שלי. מה היה המסר שהעברת להם? כי אני מבין שברומניה תוחלת החיים היא 25, ואתה למעשה... אנחנו פחות מדברים על תוחלת החיים. אלא על דרכי התמודדות. נכון, כי אתה יודע, כשמישהו נולד, אף אחד לא יודע כמה זמן יש לו על כדור הארץ. נכון. בין אם זה עם מחלה של ניוון שרירים או לא, אי אפשר לדעת. לפעמים קוראים דברים בלתי צפויים. אז איך היה השיח איתך, ביניכם לבין הרומנים? אז אני דובר אנגלית, ואמא שלי דוברת רומנית, אז הצלחנו לתקשר ולהעביר את המסרים של בעצם התמודדות, וקצת להראות להם על האפשרויות שקיימות. בישראל יש המון תמיכה יחסית למה שיש ברומניה, וחשוב להראות להם, אתה יודע, איזשהו מטרה לכוון אליה, כדי שהם יוכלו, אתה יודע, לדרוש מהממשלה שלהם ומהארגונים שקיימים שם וכל מיני עזרות סוציאליות וכולי, לתמוך יותר ולאפשר לילדים לצאת מהבית, שכרגע כל החינוך נעשה מהבית והם לא יוצאים לבית ספר כי אין נגישות ואין מודעות ואין שום דבר. זה למעשה הבדלים עצומים, אילון. מה? הבדלים עצומים בין ישראל לרומניה במקרה הזה. נכון מאוד. התמיכות שקיימות בארץ הן באמת רבות. כן, בבקשה. אני אישית הייתי ברומניה במסגרת הביקורים של הארגון הדושן העולמי, ובגלל שאני גם דוברת את השפה, אז גם נפגשתי עם המשפחות, ואני הרגשתי שהם לא, אין להם דמות לחיקוי, אין להם ראייה עתידית מעבר לחיים בתוך הבית ללא שום התפתחות אישית. אין להם שום מסגרות? דוקטור גולן, אין להם שום מסגרות שמיוחדות יש, אבל זה מאוד מבדיל אנשים שיש להם כסף, אין להם כסף, הרופאים בעצמם הם לא ראו ילדים בגיל 40 כמו אילון, שהוא בוגר אוניברסיטה ועם רישיון נהיגה ועם פעילות בכנסת ועם חברים ועם חיים בוא נגיד מקסימום כמו שכולנו יש לנו איזה בעיה. אז לא היה להם אפילו את התמונה הזאת בראש. ממה זה נובע? ממה זה נובע למעשה? אנחנו ב-2025. כן, אבל היו שנים שהמקומות האלה היו די מבודדים מהרפואה המערבית. ההסתכלות על המחלה הזאת הייתה כמחלה סופנית ללא ריפוי, ולא כדאי להשקיע בה, ולא כל מיני גישות שהן פסה. גם ישראל, דרך אגב, לפני 40 שנה לא היינו כמו בארצות הברית או באירופה. גם פה היו פערים, והרופאים והמשפחות שעובדים בזה, הם מקדמים את הגישה ואת הצרכים, והמדינה שלנו היא מקשיבה כמה שאפשר. אילון, דרכי ההתמודדות בישראל מן הסתם הן יותר טובות מרומניה ועוד מדינות אחרות. איך אתה מרגיש את זה הלכה למעשה מאז בוא נאמר בשנים האחרונות? זו שאלה מורכבת, כי כמובן שתמיד יש מקום לשיפור, אבל המוסד לביטוח לאומי למשל מאפשר מלגות לאנשים עם מגבלה כדי לצאת ללמוד ולרכוש מקצוע. כמו שאמא שלי אמרה, הנושא של רישיון נהיגה לאנשים עם מוגבלות זה גם משהו שביטוח לאומי עוזר. לא לדבר על המערכת הרפואית שהיא יחסית מתקדמת וביטוח רפואי יש בכולם.
בשנים האחרונות משרד הבריאות, מה זה בשנים האחרונות? זה כבר המון שנים, אבל אביזרי שיקום וכיסאות גלגלים המדינה מספקת. היום זה עבר בתהליך קצת לא הכי טוב, זה עבר לקופות החולים שאמורות לספק את הציוד, הנושא של עובדים זרים שאפשר להספיק. אלה דברים שמאפשרים לאנשים שצריכים הרבה תמיכה, חיים יותר שלמים. להגיד לך שהכל ורוד והכל מצוין ואין בעיות, לא, אני ממש לא יכול להגיד את זה, ותמיד יש מקום לשיפור, אבל אתה יודע, הכל, איך אמר איינשטיין, הכל יחסי. כן. אז גם פה, אתה יכול להסתכל על מה שיש ברומניה לעומת מה שיש בישראל, אתה יכול להסתכל בישראל ולהסתכל מה שיש באירופה ולשאוף יותר גבוה. אחד הנושאים שמאוד כואבים כרגע להרבה אנשים עם מגבלה באמת בנושא של מטפלים סיעודיים זרים. זה הנושא של העלויות האסטרונומיות שהמדינה משתיתה על אנשים עם מגבלה. הם צריכים לשלם ביטוח ופנסיה, ושלא לדבר על המשכורות שעלו עם העלייה של שכר המינימום, שזה על פניו דבר טוב, אבל זה גם משתית עלויות גבוהות מאוד על האנשים שמעסיקים מטפלים לא בשביל הכיף שלהם, אלא בשביל לאפשר להם חיים מלאים. אתה אומר חיים... תמיד יש שני צדדים למטבע. נכון. כשאתה אומר חיים מלאים ומשמעותיים, איך זה בא לידי ביטוי אצלך ביום-יום? תראה, אני לפני 4 שנים, משהו כזה, עברתי אשפוז מאוד רציני, בוא נגיד, השתפשפתי עם המוות כמעט. ואחרי שהחלמתי וחזרתי לאיזשהו תפקוד דומה למה שהיה לפני האשפוז, אז הבנתי שיש, כמו שאמרתי בהתחלה, זמן מצומצם על כדור הארץ, והתחלתי לעשות את כל הדברים שפחדתי לעשות או שדחיתי, והצטרפתי לרשת של אנשים שנקראת לינק 20, שזה אנשים עם וללא מגבלה שפועלים למען זכויות ושוויון של אנשים עם מגבלה. התחלתי להעלות יותר תוכן לרשת ולספר את הסיפור האישי שלי. אני מרצה לסטודנטים לרפואה ולתלמידים ובעוד מקומות כדי לחשוף את הסיפור האישי שלי ולתת יותר היכרות עם העולם של אנשים עם מגבלה, כדי להסביר שזה לא איזה מפלצת או משהו יוצא דופן, פשוט אנשים עם קושי מסוים שהוא נראה, יש אנשים שיש להם קושי שהוא בלתי נראה, ושאפשר לקיים חיים שלמים. אז במסגרת הפעילות הזאת אני עושה את הדברים שאני אוהב לעשות. אני לאחרונה התחלתי לצלם צילומי סטילס, כאילו עם הטלפון, ואני משתף את זה באינסטגרם. כמו שאמרתי, עבדתי על הספר שלי, שזה משהו שעבדתי עליו משהו כמו 1.5 שנה. וגם, אתה יודע, בשביל הפנאי, כל מיני פעילויות, כמו אני למשל משתתף בקבוצת אימפרוביזציה, שזה כמו אם מישהו שמאזין מכיר את התוכנית שהייתה פעם, של מי השורה הזאת בכלל. כן. אז משהו כזה אנחנו עושים מהצגות. השבוע בעצם יש לנו את המופע סיום של השנה. אתה יודע, הופעות, דברים. יפה מאוד, יפה מאוד. יפה מאוד, ממש. אני רוצה להדגיש שזה, כאילו זה נשמע שזה יוצא דופן שאדם עם מגבלה עושה את הדברים האלה, אבל לי באופן אישי ולהרבה אנשים עם מגבלה, זה הדבר הכי טבעי בעולם. אנחנו פשוט חיים את החיים שלנו, ויש לנו רצונות וחלומות כמו כל אחד אחר. ולפעמים אומרים, וואו, איזה השראה וכולי. אני מסתייג מהמושג הזה, כי בסופו של דבר אנשים עם מגבלה סך הכל הם אנשים כמו כולם, וחלקנו מעצבנים וחלקנו
נחמדים, וכמו כל אדם רגיל, וזה בעצם, זה השורה התחתונה של הנצר שלי, דרך הדברים שאני עושה, ודרך הפעילויות, או למשל התוכנית שלך. אז זה באמת תחום רחב. יוצא מן הכלל. דוקטור גולן, ספרי על עמותת צעדים קטנים, בכל זאת חשוב לציין אותם, נכון? נכון. זה עמותה שקיימת אני חושבת כזה 20 שנה. בוא נגיד, נתחיל מזה שעמותה לא הייתה קיימת כשאילון אובחן עם המחלה שלו, ועמותה שהוקמה על ידי הורים. יש מנכ"לית בשם טלי קפלן, שבעצם עוסקים ללא הרף בגיבוש התמיכה במשפחות והעבודה בכנסת והעבודה מול הקופות והעבודה של העשרת הפנאי והפצת מידע למשפחות, קבוצות הורים, קבוצות תמיכה למיניהם. זאת עמותה שיש הרבה אנשים שהם בעצם חברים בהתנדבות כמוני, ומאוד מאוד חשוב, כיוון שאין אף אחד יודע יותר טוב על המחלה מאשר אנחנו בעצמנו, האנשים שמתמודדים עם זה ביום יום. והקידום של הנושאים ברמה הלאומית או גם כן דורשת המון עבודה, כמו עבודה מול סל תרופות, אם יש איזושהי תרופה שאמורה להיכנס לסל כן או לא, מול קופות חולים, לאפשר גישה נוחה למשפחות, הקמה של מרפאות רב-מקצועיות, הכל בא מהשטח. והעמותות של המשפחות הן גורם מאוד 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 חשוב בדחיפה של הרופאים להאמין שזאת מחלה שכדאי לתת לילדים איכות חיים הכי טובה. אני חושבת שזה באמת יש שם עבודה נפלאה בכל הרמות. אנחנו נסיים, כן, בבקשה. אני יכול רק להוסיף, שמעון, אני רוצה להגיד, כאילו, החשיבות העיקרית בעיניי של העמותה זה בעצם יצירה של קהילה תומכת. יש את החבר'ה הבוגרים שהם מגיל 18 פלוס, אנחנו בקבוצת וואטסאפ משלנו, מדברים אחד עם השני ותומכים, וכל אחד מהניסיון שלו משתף, ומי כמוך יודע, וחוכמת ההמונים, וכל הדברים האלה, שזה מאוד מאוד משמעותי. מעבר לחשיבות של קידום המחקר, וקידום המודעות, וקידום החקיקה, הנושא של קהילה שהיא תומכת הוא דבר שהוא יקר מפז, כמו שאומרים. אנחנו נסיים בשאלה זהה. מה המסר שלך, אילון, לחולי דושן, ולך, דוקטור גולן, מה המסר שלך להורים של החולים? נתחיל איתך, אילון. המסר שלי זה שאם יש לכם חלומות, ואגב זה לא רק לאנשים שמתמודדים עם ניוון שרירים דושן, אבל בפרט גם האנשים האלה, אם יש לכם חלומות, יש לכם רצונות, אתם רוצים לעשות משהו, זה אפשרי עם קצת חשיבה יצירתית, עם קצת חשיבה אופטימית, ויש פתרונות להכל. אני לפני כמה שנים חשבתי שאני לא אוכל לצלם יותר, והנה הגיעה הטכנולוגיה החדשה של הטלפונים, ויש לי שליטה מהג'ויסטיק של הכיסא לטלפון ואני יכול לצלם, אז אין דבר שרוצים לעשות שהוא יכול לעצור את הבן אדם. אז המסר שלי הוא מה שנקרא go for it. דוקטור גולן, בבקשה. וואו, קשה מאוד לסכם במשפט אחד. אני חושבת שצריך גם אולי למשפחות, הייתי אומרת, לפנות לעזרה ולשתף ניסיון אחד מהשני, לתת לילדים לגדול ולהתבגר ולהאמין ביכולת שלהם להיות עצמאים במרכאות כפולות. הקושי שלנו כמשפחה לשחרר את הילדים שהם בעצם מאוד מאוד זקוקים לתמיכה ועזרה,
הוא תהליך מאוד מסובך שדורש תמיכה מקצועית שיאפשר את הפריחה הזאת שאילון כרגע מבטא. חשוב מאוד לחשוב על הבריאות של עצמנו כהורים גם. אני ידעתי כל השנים שאם אני בריאה בנפשי, אז גם זה ישפיע באופן חיובי גם לאילון. אני לא ויתרתי על הקריירה של עצמי, ועבדתי כרופאה, הייתי מנהלת מחלקה, נסעתי לכנסים, ותמיד ידענו לעבוד ביחד, אני ואילון, לא לוותר על עצמך ולפיתוח האישי שלך, שגם ברמה הזאת הכל אפשרי, בדיוק כמו שאילון אומר, להאמין בזה שאפשר לנהל חיים מורכבים אמנם, אבל טובים, גם אם יש צורך בהתמודדות מורכבת. לזכור, עוד משפט אחד אחרון, לזכור גם את הצרכים של הילדים האחרים, שהילדים הבריאים במשפחה, לבן הזוג, לכל דורש מימד נוסף של התמודדות שהיא דורשת למידה אחד מהשני ומאנשי מקצוע גם. כן, אלון, רצית להוסיף משהו בקצרה? כן, אני חושב שאולי בתקופה, בשנתיים האחרונות שאנחנו כמדינה עוברים משבר לא פשוט בתקופה לא פשוטה, אפשר אולי לחזור למילים של חוזה המדינה, שזה רלוונטי גם בשיחה שלנו, שהוא אמר אם תרצו אין זו אגדה. אז אני מאמין בזה באמת גם בתור החיים עם מגבלה קשה. יוצא מן הכלל, אני רוצה להודות לכם על הרעיון המרתק הזה ולאחל לך רפואה שלמה באריכות ימים ושנים, ולך דוקטור גולן, יישר כוח גדול על הליווי ועל המאמצים להפיץ את דרכי ההתמודדות גם בארץ וגם חוץ לארץ. תודה רבה לכם. תודה רבה. תודה רבה, יום טוב. ביי.